אהלן, אהלן, ג'מעה, בוקר טוב. איזה מגמגם בא לביטוח לאומי ורצה לדרוש פגיעה בכושר הדיבור על נכות, והפקיד שם מכיר אותו, אומר לו, אתה לא היית מגמגם, איך היית מגמגם? אומר לו, אני אספר לך. הוא לא ספר. אומר לו, כשהייתי קטן, אני ואח שלי גרנו בחווה והיה לנו עז, ובשביל הבריאות שלנו היינו שותים חלב ישר מהעז. אמרו לנו, ומה זה קשור? יום אחד העז מבוגרת לא היה יותר חלב, אז לקחנו אותה לשוק למכור אותה. אומר לנו, ואז היה שם חוואי ששאל אותנו, כמה אתם רוצים על התייש? אז האח שלי מת במקום ואני נהייתי מגמגם. הוא קיבל קצבת נכות, שיהיה רק בשמחות, יאללה ביי.